חיפה. שלום חיפה. תראו, אם אנחנו רוצים להבין איך מגיעים למצב שבסופו של יום בית משפט עליון מוציא מלפניו החלטה שהיא מחייבת, אנחנו צריכים כל הזמן לטעון את זה. זה מזכיר לי, אני לא יודעת אם חלקכם מכיר את פסקי הדין של פלוני ופלונית בנושא הביטוח, שבסופו של יום היום אנחנו מבינים שלהגיש תביעת ביטוח אנחנו לא חייבים חוות דעת. אז פעם כשפנינו אמרו לנו, מה? חייבים, תקנה 127 מחייבת חוות דעת. אז היום לא, הנה בבקשה, היום גם חברת ביטוח לא יכולה לבדוק את המבוטח אם היא לא בדקה אותו לפני. יש חד משמעית הלכה. אז אם אנחנו עכשיו, בתור עורכי דין, יש משהו שאנחנו מאמינים בו, יש לנו רצון לעשות איזשהו שינוי, והקטע הזה של השכר טרחה הוא מהותי מבחינתנו, כי לפעמים זה מהווה רועץ מול הלקוח, כי בא הלקוח ואומר, אני עכשיו משלם לכם 60-70 אלף שקל בתיק הביטוח לאומי, אני רוצה לקבל אותו חזרה, אני משלם אותו מתוך אחוזי הנכות, מתוך הגמלה שמגיעה לי. אז אנחנו חייבים לעשות את העבודה הזו ביחד, ובכל כתב תביעה להכניס את הדבר הזה, ולטעון, כי יש פה איזשהו חוסר צדק. יש פער בין היתרונות של הדבר הזה לחסרונות, אבל אנחנו יכולים להתהלך בין מתי כן לטעון ומתי לא, אבל לא לשכוח את העובדה שהכסף הזה בסופו של דבר שייך ללקוח, שגם מתוכו אנחנו בסופו של יום נקבל שכר טרחה. אז תטענו ותודה רבה לכם, תודה רבה לצוות המדהים פה. ועוד הערה, אני חושבת שהם רוצים כבר לאכול צהריים, לא? אבל כן. את כבוד השופטת, גברתי, את רוצה לעמוד ביניכם בבקשה. לא, בבקשה, אנחנו נשמח לשמוע. אז אני אגיד, בדיוק לפני שבוע הייתה לי את השאלה הזאת, כל הזמן עולה, אני אגיד את זה ממש בקצרה, ותתפלאו או לא, מה שנקרא זה מותר, אנחנו מתייעצים בינינו, חושבים, אז באמת יש איזה פסק דין עליון, לא באתי עם העין א', שיש לו איזה כמו הערה כזאת שהוא לא נתן באיזה מקרה ונורא נתלים בזה. ויש באמת פסקי דין של יש את הפסק דין המאוחד את מוראל, שמדברים על זה שאם זה איזו הוצאה חריגה, אז כן לתת את זה. אבל, אז באמת הנטייה היא שלו, אבל שמעתי פה דברים שפותחים את הראש. איך אומרים? בטוח לשכנוע. תודה רבה. תחת כל עץ רענן, אני טוענת את זה כבר שנים. חברים, תטענו. תודה רבה לכולכם.